זום אין זום אאוט הוא משחק קלפים חווייתי לכל גיל, שמפתח גמישות מחשבתית, הבחנה חזותית וחשיבה יצירתית. המטרה במשחק פשוטה, להיפטר מכל הקלפים ביד, והמנצח הוא מי שסיים ראשון. איך משחקים? כל שחקן בתורו מניח קלף שמתאים לקלף הפותח במרכז. קלף מתאים הוא כזה שיש לו אותה צורה כללית, או אותם פריטים קטנים, או קלף שמורכב מהפריטים אך בצורה אחרת. לדוגמה, אם הקלף הפותח הוא ארנב שמורכב מעלים, אפשר להניח קלף שיש בו ארנב או עלים. אם ילדים קטנים נהיה פשוטים, מתאימים צורה לצורה או פריט לפריט. ככל שהשחקנים מתקדמים, אפשר גם לדבר על קשרים לוגיים. זום אין, אותם פריטים מרכיבים צורות שונות. זום אאוט, אותה צורה מורכבת מפריטים שונים. היפוך מדויק, הפריטים נעשו לצורה והצורה לפריטים. ויש עוד שתי פקודות. בכל פעם שמניחים קלף, פשוט אומרים בקול את סוג ההתאמה. זום אין, זום אאוט, היפוך מדויק, היפוך זום אין או היפוך זום אאוט. אם טועים, תור עובר לשחקן הבא. יש 5 סוגי התאמות לוגיות, אך מחקרים מראים שהן נעשות בצורה אינטואיטיבית גם על ידי ילדים קטנים. המטרה היא לפתח גמישות מחשבתית, לעבור מראייה מקומית לראייה גלובלית, לזהות הקשרים ולרכוש מיומנויות של מבנה, לוגיקה וחשיבה מערכתית